חזירים בני חזירות, העכברים השואגים מירושלים, המלחכי פנחה, החנפנים, המזבלה, החזירים בני חזירות, חיות אדם מטונפים, יעודונים דתיים, שוטרים מירושלים, שחברו לאנשי רפואה, דסן קרם, מענים אותי החזירים האלה מסביב לשעון 24 שעות, ימח שמם ושם זכרם, חיות אדם מטונפים. עכשיו אני אתקשר לכל העולם, אני אתקשר. חזיר בן חזירה מירושלים, עושה שלי בתוך המח, ככה חזיר מטונף, משהו כזה מתחתי שדופק את כל המוח, העירו אותי, עשו לי את זה גם בזמן שישנתי, לאורך כל הזמן השינה שזה היה כמה שעות, והעירו אותי בשלוש בבוקר, בלילה, עם מכת חשמל, החזירים בני חזירות האלה, הפליצות האלה, ומאז עד עכשיו ברציפות הם עושים לי דברים פוגעניים במוח, במטרה של לגרום סבל, ומונעים ממני ללכת לעבוד וללכת לעשות את הסידורים שלי, החזירים בני חזירות האלה. הם גם גרמו לי לשאול ככה, שכולי קופה והלילה גם ירד גשם, כשנכנס לבית אז הם עושים לי עוד יותר דברים קשים. שאני כאילו יהיה במקום, לא יהיה בבית החזירים האלה. גם בבית שלי וגם בבית של אמא שלי. אז זה לא מספיק להם, עוד חוץ מזה עוד הם מענים אותי עם כל מיני ריצודים בתוך המוח, הפליצות החזירים האלה, שכותבים בכלל עם שגיאות כתיב. אני מבקש מאומות העולם שיעשו להם את זה, שלא ירחמו עליהם, שיעקו בהם מכה ניצחת, ימח שמם ושם זכרם. וגם אני בעצמי יכול לעשות כל מיני דברים, ועד עכשיו התאפקתי מטעמי רחמים, ולא משום טעם של פחד. חזירים בני חזירות, ימח שמם ושם זכרם, היטלר נתן להם ללקק את הכביש עם הלשון, והם הבריקו אותו. הם צחצחו את הכביש עם הלשון שלהם, החזירים הפחדנים האלה. היום נהיה להם אומץ. לתת מכות חשמל לאנשים, החזירים מלקקי הכבישים, מצחצחי הכבישים עם הלשון, נהיה להם היום אומץ לחשמל אנשים במשך שנים.